אני זיווי, שלום לכולם. בשאלה הזאת נתונה לנו משוואה ושואלים אותנו על מנת שיתקיים משהו, מה מתחייב? אוקיי, אז אפשר לנסות ולתקוף את השאלה הזאת מכיוון מעניין. אם רוצים שיתקיים משהו, אפשר ללכת הפוך, להניח שהוא מתקיים ואז לראות בעצם מה קורה. אז אם רוצים שיהיה x שווה 0, בואו נראה מה קורה כש-x שווה 0. אז נציב 0 שווה a מינוס b ועוד c מינוס a. בעצם הסוגריים פה הם קצת מתאים, כי בגדול אפשר להסיר אותם, אוקיי? אפשר להסיר את הסוגריים כי אין לנו איזושהי פעולה שמצריכה שנשמור אותם, ולכן אפשר לכתוב את זה בצורה הזאת, 0 שווה a מינוס b ועוד c מינוס a. יש לנו כאן פעמיים a שמצטמצם לנו, והתשובה היא ש 0 שווה מינוס b ועוד c, כלומר ש-b שווה ל-c אם מעבירים אגב. וזוהי תשובה באמת מספר 3. בשאלה הזאת אפשר ככה לספר על איזי טיפ מעניין, שבאלגברה כאשר שואלים אותנו מה צריך על מנת שיתקיים מצב כלשהו, נציב את התנאי הזה שביקשו מאיתנו במשוואה ונראה לכיוון ההפוך בעצם מה מתקבל, וזוהי התשובה.